יש בעיה גדולה שהרבה מבעלי המוסר מדברים עליה, שכל מה שאנחנו נהנים בעולם הזה, מנקים לנו מהעולם הבא שלנו. ככה הם כותבים. הרב יצחק בלזר, הוא מרחיב על זה את הדיבור בספר שנקרא כוכבי אור, והוא אומר, ידוע גם הפתגם שאומרים, העולם הזה הוא מלון יקר מאוד, שכל הנאה ממנו עולה בשכר יקר. אתה הולך לבית מלון ואתה נהנה, אבל אתה בסוף צריך לשלם. אומר רבי יצחק בלזר שהעצה לכך היא, אם אדם לא עבד עבור עצמו, אלא הוא עובד עבור הקדוש ברוך הוא, לא מנקים לו מהשכר. אם אתה עובד של בעל הבית, לא מנקים לך. אני עובד שלו, אני עושה מה שהוא רוצה. מה זאת אומרת? איך נעשה את זה? איך עושים דבר כזה? כשם שמי ששוהה בבית מלון, אם הוא נמצא שם עבור עצמו, הוא צריך לשלם עבור כל דבר. מזמין את זה, לוקח את זה, שירות כזה, משלם על הכל. אבל אם כל השירות שלו שם, הוא עכשיו עובד של חברה, והם שלחו אותו לבית מלון, והם משלמים לו על הכל, הוא לא צריך לשלם כלום, נכון? כי הוא עובד של חברה מסוימת. הכל על חשבון החברה עבורה הוא עובד. ככה גם בעבודת השם שלנו, בזה העולם. כמו שלחילול השם אין כפרה, ככה גם על קידוש השם, מי שמקדש את שם השם בעולם, לא מנקים לו מהמצווה הזאת. אין ניקיון המצווה הזאת, אתה מקבל הכל. הוא כביכול, כשהוא מקדש את השם, הוא עובד של הקדוש ברוך הוא. אז על מה ננקה לו לעולם הבא? עד הרבה, מה פתאום? הוא עובד שלי, ניתן לו הכל, והקדוש ברוך הוא משלם לו. רבי ישראל אמר שמי שאוכל מעדנים בעולם הזה, עלול לאכול ולקפח את כל עולמו. והאמת היא, שלא צריך לאכול, להגיע למאכלי מעדנים. בראייה אחת, שאדם רואה ברגע אחד, יש יותר הנאה מכל המעדנים שהוא אכל כל החיים שלו. העיניים זה הנאה שהיא עצומה. אנחנו חיים בתוך העולם של הקדוש ברוך הוא, וזה עולם של חסד במושגים שלו. אנחנו לא מודעים לשיניים שלנו, עד שהן כואבות, נכון? איזה תענוג זה השיניים, איזה חסד גדול זה. מישהו פעם חשב, יש לך שיניים, אתה לועס, אתה אוכל, אתה נהנה מהאוכל בזכות השיניים. מה עם העיניים? אתה רואה כל דבר, מה רבו מעשר, מה עם האוזניים? וכן הלאה, עצם החיים זה הדבר הכי מתוק שיש לנו, ואנחנו חיים כל הזמן, כל הזמן, כל רגע נתון. חזל אומרים, כל הנהנה מן העולם הזה בלא ברכה מעל. אדם עושה את החשבון. מה פירוש מעל? מה זאת אומרת מעל? במשך החיים שלי, כמה עגבניות אכלתי? כמה תותים אכלתי, כמה אבטיחים, כמה בשר אכלתי. וכי החסדים של הקדוש ברוך הוא מסתיימים ב-10 קילו בשר? מה פתאום? אנחנו חיים בעולם של הקדוש ברוך הוא, ובכל רגע אנחנו נהנים ממיליונים ומיליארדים של טובות. אנחנו נכנסים לחנות של הקדוש ברוך הוא ולוקחים משם העיניים. אנחנו פוגשים חסדים כאלה עצומים שכל המצוות שאנחנו עושים לא יוכלו להחזיר את מה שאנחנו צריכים לשלם עליהם בכלל. שום דבר לא יחזיר את מה שאנחנו צריכים לשלם על זה. אנחנו חיים בתוך עולם שיש בו בעיה גדולה. הבעיה היא שגם את המצוות שאנחנו מקיימים, אנחנו עושים אותם בעיקר בשביל עצמנו. לא לכבוד בו עולם. אנחנו עושים אותם באמת באמת בשביל עצמנו. אבל אם האדם חי בעולם הזה בשביל הקדוש ברוך הוא, אם הוא רואה את עצמו בתור סוכן, סוכן של הקדוש ברוך הוא, אין לו בעיה, כי הקדוש ברוך הוא נותן לו לאכול, נותן לו לשתות, זה עובד שלו, אז הוא דואג לו להכל. אבל המציאות הפשוטה והמראה היא, שלמעשה אדם לא קם בבוקר בשביל להניח תפילין, הוא קם בשביל לחיות, בשביל ליהנות מהחיים, בשביל לאכול, בשביל לשתות, נכון? בוא נהיה אמיתיים, בוא נהיה מציאותיים, זה המציאות. עובדה שכל תפילת 18, אנחנו חושבים על אוכל, אבל בזמן האוכל אנחנו לא חושבים על תפילת 18. נכון? בתפילת שחרית, אתה חושב, יאללה, מתי נסיים ונשתה את הקפה שלנו? כשאתה שותה קפה, אתה לא חושב על התפילה. ואם כן, איך לא ינוקה שכרנו לעולם הבא בתענוגות אין קץ שאנחנו נהנים כבר בעולם הזה? איך לא יעשו לנו ניקוי מהשכר שלנו? התשובה היא שמי שמברך בכוונה, זה לא מתנקה לו בעולם הבא. אתה רוצה ליהנות מהאוכל, אתה רוצה ליהנות מהשתייה, ולא ינקו לך, אין בעיה, תברך, אבל תברך בכוונה. ההסבר הוא פשוט, כשאנחנו מברכים ומודים לקדוש ברוך הוא, על מה שהוא נתן לנו, על מה שהוא השפיע לנו, אנחנו כביכול, מה אנחנו עושים? אנחנו מחזירים את זה אליו. ובלשון הקדמונים זה נקרא אור חוזר. זה נקרא אור חוזר. באמצעות הברכה שעכשיו בן אדם לקח קפה, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו, אנחנו בעצם מחזירים את הכל לקדוש ברוך הוא. זה לא שלי, זה של הקדוש ברוך הוא, ברכתי. וכשאנחנו מחזירים את הכל אליו, אז יוצא שוב פעם שלא קיבלנו ממנו כלום. זה בעצם אצלנו בתור פיקדון. ומי שמודה בפיקדון, זה נקרא ברשותו של הבעלים. אז הקדוש ברוך הוא אומר, מצוין, זה פיקדון, אני מרשה לך להשתמש בו. אתה ברכת, אני מרשה לך להשתמש בו. זה המהות, זה המהות של הברכות, של ברכות השחר, של ברכות התורה, של כל הברכות שאנחנו עושים באמצע היום. מקבלים בעצם מהקדוש ברוך הוא אישור להשתמש. ואם הוא לא מברך, הוא נקרא שהוא מעל. כי זה לא שלך, מה אתה משתמש? צריך לשים לב לדברים.